ברוכז דף יוטס, אנחנו מתחילים שורה שלישית מלמעלה. אומר רבי יצחוק, כל המספר אחרי המת, זאת אומרת הוא מספר בגנותו של המת אחר מיטתו, כאילו מספר אחרי האבן. אין לזה משמעות. אי כנאם רדה לא ידה, הם בכלל לא מבינים, לא יודעים את זה, ואי כנאם רדה ידה ולא אכפת לו. שאתה אומר, הייני ואומר רב פופה, אחד, היה איזה איש אחד שאשתו מילתה בתרי למר שמואל. הוא דיבר איזה דיבור של זלזול אחרי שנפטר שמואל. ונפל קניה מטללה, נפל קנה, קנה גדול וכבד מהגג. הוא בז אל הארנקה דמויכה. חתך לו את הנרתיק של המוח. עונה הגמרא שיין את סורבא מרבונן דקות שבריחו תווה ביקורי. קדוש ברוך הוא תובע את כבודו. אמר רבי ישוע בן לוי, כל המספר אחר מיטתן של תלמידי חכמים נופל בגיהנו, שנאמר, והמתים עקלקל אותם. אז לפני כן רש"י מקדים שכתוב בפסוק בהתחלה, היטיבה השם לטובים. כך כתוב. אחרי זה כתוב, והמתים עקלקל אותם, היינו, אלה שמתים ומכריעים אותם לקו זכות, יוליכם השם את פועלי האבן, שלום על ישראל. מה זה שלום על ישראל? אפילו בשעה ששלום על ישראל, יוליכם השם את פועלי האבן. תנה דבר רבי שמואל, אם ראית תמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תערר אחריו ביום. שמא עשה תשובה. אז מה שואלת? שמא סלקדתוך? אלא עונה הגמרא, ודאי עשה תשובה. ואנה מילה בדברים שבגופו, אבל בממונה, אתה לא אומר עשה תשובה, עד דמהדר למורה, כשאתה יודע שהוא באמת החזיר את החור. ואמר רבי ישוע בן לוי, ב-24 מקומות בית דין מנדין על כבוד הרב, יש 24 מקומות שכולם וכולן שנינו במשנתנו, שלדעת רבי ישוע בן לוי יש שם איזה עניין שצריך לנדות, יש שם זלזול בכבוד הרב. אמר לו רבי אליעזר, היכה? אמר לי, לכי תשכח, לך תחפש. נפק, דק ואשכח תלת, בשלוש סוגיות. המזלזל בנטילת ידיים, והמספר אחר מיטתן של תלמידי חכמים, והמגיס דעתו כלפי מעלה. והגמרא מפרטת, המספר אחר מיטתן של תלמידי חכמים, מה ידתנן משנה בעדויות. הוא היה אומר, הוא זה הקוויה בין מעלה לל. אז הוא היה אומר כך, אין משקין במשקין של סוטה, לא את הגיורת, היינו אשת הגר, ולא את המשוחררת. למה? כי כתוב שמה, בני ישראל, פרט לאשת גר ועבד משוחרר. והחכמים אומרים משקין, ואמרו לו, מעשה בחרקמית, שפחה משוחררת בירושלים. או שכך היה שמה, או שכך נקראת על שם המקום שממנו היא באה. וישקוע שמעיה ואבטליון. ואמר להם, דוגמה ישקוע. הם ישקו אותה, כיוון שהיא דוגמה להם, זאת אומרת, כיוון שהם בעצמם מבני בניו של סנחריב. תוספות מפרשים, דוגמה, זאת אומרת, מי צבע, אבל לא היו ממש מים שמחקו בהם את התורה. ונידוהו, את הקוויה בן מעללל, הוא מת בנידויו, וסקלו בית דין את ארונו. מקרה השני, והמזלזל בנטילת ידיים, מה ידתנה? גם כן בידיעות. אמר רבי יהודה, חס ושלום שהקוויה בן מעללל נתנדה. אין כזה דבר. שאין הזרה ננעלת על כל אדם מישראל כאשר סוגרים את ההזרה בפסח. שם שאנחנו יודעים שהיה שם שלוש קבוצות. אין הזרה ננעלת על כל אדם בישראל בחוכמה ובטהרה ובעירת חטא כהקוויה בן מעללל. אלא, את מי נידו את אלעזר בן חנוך שפקפק בנטילת ידיים? זאת אומרת, הוא זלזל בדין הזה, וממילא עבר על כבוד הגוזרים. וכשמת שלחו בית דין והניחו אבן גדולה על ארונו, ללמדך שכל המתנדה הוא מת בנידויו, בין לסוקלין את ארונו. המגיס דעתו כלפי מעלה, מה היא דתנן במסכת תענית? אחרי כל הסיפור של חוני המעגל, שהוא אמר שם, לא כך אני מבקש, לא כך אני מבקש, כביכול הטריח את המקום. אז שלח לו שמעון בן שטח, לחוני המעגל, צריך אתה להתנדות. ואלמלא חוני אתה, גוזרני עליך נידוי.
אבל מה יעשה שאתה מתחטא? מתחטא זה לשון שאתה כאילו חוטא, נקה לך לחטוא לפני אביך ולהטריח אותו. שאתה מתחטא לפני המקום ועושה לך רצונך, כבן שמתחטא לפני אביו ועושה לו רצונו. ועליך כתוב אומר, ישמח אביך ותגל הולדתך. אז רב לוזר מצא רק שלושה מקומות. שאתה אמר רב אתו ליקב או איקד את תני רב יוסף. תודוס איש רומי הניג את בני רומי לאכילן גדיים מקולסין בלילי פסחים. הם היו רגילים לאכול גדי שלם בליל פסח, גדי שלם בצלוי, מה שחכמים מסרו, שהלך לשמעון בן שטח, אלמלא תודוס אתה גוזרני עליך נידוי, שאתה מאכיל את ישראל קודשים בחוץ. אנשים יכולים לחשוב שזה קודשים, ואז יבואו על ידי זה לאכול קודשים בחוץ. יש כאן בהגעה בצד שהם מציינים כאן מה פירוש כבן המתחטא, אז מביאים פה רשי במנוחס אומר, נתחטא נטייל, ורשי בפחיירוס מביאים שהוא אומר לשון ירידה, והרב בטייניס מביא מתחטא כמו מתגעגע. טוב, בכל אופן, אז מה שואלת, יש עוד מקרנה גמרא במשנתנו כאמרין על והברייתאי, במתניתן ליקה, ואוי כעוד אתנן. יש לנו משנה במסכת כלים. כלי חרס, אז כדי לתאר אותו צריך לשבור אותו. חתכו חוליות. הוא עשה, העמיד כלי חרס, תנור של חרס, חתך אותו חוליות, ונתן חול בין חוליה לחוליה. והוא לא צירף את זה באש מחדש. רבי אליעזר מתאר, הוא אומר, זה תנור שבור. וחכומים מתאמים. וזהו תנורו של הכנאי. למה אנחנו רואים כאן הכנאי? כמו הנחש הזה שכורך את עצמו בעיגול. מה היה הכנאי? אמר רב יהודה עומר שמואל מלמד שיקיפו הלכות כהכנאי זה וטימאו את התנור. ותניה, אותו היום הביאו כל תארות שתהיה רבי אליעזר ושרפום לפניו. ולבסוף בירחו. למה? רש"י אומר שהרבה מאוד לחלוק בדבר זה. אומרת הגמרא, זה רק בברייתא כתוב. אפילו אוכל נידוי במתניתין לא תנן. אז אם כן, אלא בחוב ד' מקומות, שאמר רבי שוע בן לוי, איך היא משכחת לה? עונה הגמרא, רבי שוע בן לוי מדמה מילטה למילטה. היו, חוץ משלושת המקומות האלה, יש עוד 21 מקומות, שיש שם הלשון כזאת, שרבי שוע בן לוי אומר, ראוי היה לנדות על אופן כזה. רבי אלעוזו לא מדמה מילטה למילטה. נושאי המיטה וחילופיהם טונו רבונן אין מוציאים את המת סמוך לקריאת שמע. כיוון שעל ידי זה אנחנו נבטל את העם מקריאת שמע. ברמב"ן כתוב שזה לא כבוד המת שיתעסקו בדבר אחר. ואם התחילו אין מפסיקים. אין לי ורב יוסף הפקור סמוך לקריאת שמע. הגמרא אדם חשוב שיינה. שלפני המיטה ושלאחר המיטה טונו רבונן העוסקין בהספד. בזמן שהמת מוטל לפניהם, נשמתים אחד אחד וקוראים. אין המת מוטל לפניהם, הם יושבים וקוראים, והוא האבל יושב ודומם. הם עומדים ומתפללים, והוא עומד ומצדיק עליו את הדין, ואומר, ריבון העולמים, הרבה חטאתי לפניך, ולא נפרעת ממני אחד מני אלף. ירצון לפניך, השם אלוקנו, שתגדור פרצותינו, ופרצות כל עמך בית ישראל ברחמים. אמר אביי, לא מבועל אלי נשלמי מרוכי, לא טוב לומר את המשפט הזה, לא נפרדת ממני אחד מני אלף. למה אדם? אמר רב שמעון בן לוקיש וכן תנא משמיד רב יוסי, לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן. ואמר רב יוסף, מה יקרו? שנאמר, כתוב בישעיהו, כמעט כסדום היינו. ומה יעדר לו נביא? מה הנביא עונה להם? שימעו דבר השם כציני סדום. קברו את המת וחזרו. אם יכולים להתחיל ולגמור את כולה, אין, יתחילו ויגמרו, אבל פרק אחד או פסוק אחד לא, ורמינו, קברו את המת וחזרו, אם יכולים להתחיל ולגמור, אפילו פרק אחד או פסוק אחד, אז יקראו, אומרת אמרה אוכנה מקומה, אם יכולים להתחיל ולגמור אפילו פרק אחד, או אפילו פסוק אחד, עד שלא יגיעו לשורה יתחילו, ואם לאו לא יתחילו, ואין הכוונה בדווקא את כולה. העומדים בשורה, תנו רבונו, שורה, הרואה פנימה, או שורה הרואה פנימה, פטורה. אז רש"י מפרש, מה הכוונה השורה הרואה פנימה? את חלל ההיקף אחורי שורה הפנימית, והאבל יושב שם.
ושאינה רואה פנימה, היא חייבת. אלה שכבר לא רואים את הפנימיות של המעגל, איפה שהאבל יושב, אז הם כבר לא עוסקים בפועל בניחום. הם חייבים. רבי יהודה אומר, הבאים מחמת האבל, פטורים. אבל אלה שבאים מחמת עצמם, הם לא באו מחמת כבוד, לא באו לנחם, אלא לראות את המאורע, הם חייבים. אומר רבי יהודה, אומר רב, המוצא כליים בבגדור, פושטן אפילו בשוק, והוא יישאר בלי בגד. מה איתה? מה איך אתה אומר לעשות דבר כזה? אין חוכמה, ואין תבונה, ואין עצה לנגד השם. כל מקום שיש חילול השם, היינו, יש פה מקום של איסור, אין חולקים כבוד לרב. מיתווה. עכשיו הגמרא נכנסת לדיון הזה, שאנחנו נראה מקומות אחרים שלא אומרים, אלא אנחנו כן דוחים את המצווה. מיתווה. קברו את המת וחזרו, ולפניהם בית דרכים, אחת טהורה ואחת טמאה. אם האבל הזה בא בטהורה, באים אמו בטהורה. ואם האבל בא בטמאה, באים אמו בטמאה. רואים שהם נכנסים לטומאת מת. עונה גמרא משום כבודו. רגע, המילא אם אין חוכמה ואין תבונה לנגד השם? תרגם הרב אבא, שמדובר כאן בבית הפרס דרבונון. שכל האיסור טומאה במקום הזה, זה רק מדרבונון. שחכמים חששו שמא נתגלגלו פה על ידי המחרשה שחרשה פה את הקבר עצם כשעורה וזה מטמא. אבל כיוון שכל האיסור הוא דרבונון, הם רבנן אכלו בגלל כבוד האבל. דאמר רבי יהודה, אמר שמואל, מנפח אדם בית הפרס והולך, מותר לו לנפח בפיו, לראות שהוא לא ייגע בעצם, ועל סמך זה ללכת. אם זה היה דאורייתא, לא היינו סומכים על זה. ואומר רבי יהודה ברש, משמי דרה בית הפרס שנידש כבר יותר מדי, טהור, כי אני אומר, אין בו עצם כשעורה. תושמע דאומר רב לא זו ברב צודוק, מדלגין היינו על גבי ארונות של מיתים לקראת מלכי ישראל, ולא לקראת מלכי ישראל בלבד אמרו, אלא אפילו לקראת מלכי אקום. למה? שאם יזכה יבחין בין מלכי ישראל למלכי אקום. רב לא זו ברב צודוק הוא כהן. אמה, איך יתירו דבר כזה? לאם אין חוכמה ואין תבונה ואין עיצה לנגד השם. מתרץ את הגמרא כלרובד, אומר רובד דבר תורה, אוהל. כל שיש בו חלל טפח, חוצץ בפני התאומה, והתאומה לא בוקעת ועולה. ושאין בו חלל טפח, אינו חוצץ בפני התאומה. ורוב ארונות יש בהם חלל טפח. אז אם כן, מדאורייתא אין איסור לדלג עליהם. וגזרו על שיש בהם חלל טפח משום שאין בהם. אבל כמה שזה רק גזירה דרבונו, ומשום כבוד מלאכים לא גזרו בהו רבונו. תוספות כאן דן, שלכאורה הגולל מצד עצמו צריך להיות תמה. הכיסוי הזה של הארון. עוד דבר, תוספות מדגיש, שרוב ארונות יש להם חלל טפח, מדובר שיש לו גם כן פתח בראש הארון. כי אחרת הוא יותר חמור, יש תומה גם סביבותיו. תושמע גדול כבוד הבריות שדוחה את לא תעשה שבתורה. הנה, כבוד הבריות דוחה את לא תעשה שבתורה. והמי, לאם אין חוכמה ואין תבונה ואין עיצה לנגד השם. תרגם הרב בר שבוע כמי לרב כהנה בלאו דלא יתוסו. אם זה לאו כזה שלא תסור מכל הדבר שיגידו לך ימין ושמאל, זה דוחה. נו למה? אחיכו עלי, לאו דלא יסוסו, דאורייתא היא, אז מה תירצת? אמר רב כהנה, גברא רבא אמר מילתא לא תכוכו עלי. אל תצחקו. כל מילי דרבונון אסמיכינו עליו דלוי תוסו. ומשום כבודו שרו רבונון. זאת אומרת, משהו תירץ בלאו דלוי תוסו, רב בר שבוע התכוון לומר, מדובר כאן באיסור עם דרבונון. שאיסור דרבונון לא העמידו במקום של כבוד הבריות. תושמע והתעלמת. כך לשון הפסוק. הפסוק כאילו אומר, והתעלמת מהם. השב תשיבם לאחיך. אבל כיוון שכתוב לשון של התעלמת, אנחנו דורשים מכאן פעמים שאתה מתעלם מהם, ופעמים שאין אתה מתעלם מהם. הכיצד? אם היה כהן והיא בבית הקברות, או היה זקן, היא הכוונה העבידה בבית הקברות, או שהיה זקן ונע לפי כבודו לתרוח בעבידה כזאת, או שהייתה מלאכתו מרובה משל חברו, וחברו לא ישלם לו על הפסד מלאכתו. לכך נאמר והתעלמת. שאתה אומר על למה? אמי, לאם אין חוכמה ואין תבונה ואין עיצה לנגד השם. עונה הגמרא שאני אותו מדכתי והתעלמת מהם. שאתה אומר, ולגמר מינו. תגמר מפה לכל מקום.
אבל הגמרא איסורה ממומוינה לא ילפינן. ממון זה דבר יותר קל מאשר איסור. תושמע ולאחותו, שם כתוב אצל הנזיר, שהנזיר אסור על נפש מת לא יבוא. לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו לא ייתמה להם. אז שואלים בברייתא, מה החידוש? אתה אומר, על כל נפש מת לא יבוא. אז רוצים לחדש. כל אחד מהם בא ללמד דרשה. לאביו בא ללמד שאם הוא גם נזיר וגם כהן, לא ייתמה. לעומת זה, אם זה מת מצווה, כן ייתמה. הדרשה של אמו בא ללמד. לאביו בא ללמד פרט למת מצווה. לאמו בא ללמד גם אם הוא נזיר וגם כהן, גם כן. לאמו לא, למת מצווה כן. לאחיו, שאם הוא כהן גדול ונזיר, גם כן, למת מצווה מותר לו להתאמות. לאחותו בא ללמד, זה כבר מיותר. תנאו עניין למי שהולך לשחוט פסח, ולמול את בנו, שאם הוא רואה בדרך מת מצווה, שיתעסק עם המת מצווה. הרי שהיה הולך לשחוט את פסחו ולמול את בנו, ושמע שמת לא מת יכול, יחזור ויתאמה. אמרת לא יתאמה. למה? צריך להתעסק בפסח. ובמילת הבן, יכול כשם שאינו מתאמה להם לקרובים שלו, כך אינו מתאמה למת מצווה שאין מי שיתפל בו. תלמוד לומר, ולאחותו, לאחותו הוא די אינו מתאמה, אבל מתאמה הוא למת מצווה. רש"י מדגיש שהפסח והמילה, אם הוא לא עושה אותם, הוא יהיה באיסור קרת. לכן, הם לא נדחים מפני קרוביו. בכל אופן, עמי, להם אין חוכמה ואין תבונה ואין היצעה לנגד השם. הגמרא שעניית המדירתי ולאחותו, אז התורה מלמדת אותו שהוא צריך להתאמות למת מצווה ולגמר מינו. עונה הגמרא שי ואל תעשה שייני. איפה שבאים לעקור את התורה בצורה כזאת, שהוא לא עושה מעשה בידיים, אלא הוא פשוט יושב ולא עושה. דוגמה, כשחזל אמרו לא לתקוע בשופר בראש השנה שחל בשבת, הוא לא עושה עשיית הקירה, אלא זה בצורה של שי ואל תעשה. זה רבונן יכולים לעקור. השואל רש"י, אבל כאן בנזיר, שהוא הולך ועושה ונטמע בידיים, אומר רש"י, מזה אי אפשר להקשות. למה? כמה ששם כל האיסור לנזיר להתאמה לא נאמר בסיטואציה של מת מצווה. לכן אי אפשר ללמוד משם. אבל מוסיף רש"י ואומר, השבת הוועידה ופסח זה דבר שנאמר לכל ישראל. ובכל אופן, אצל כבוד הבריות זה ניתן לדחות. למה? כמה שזה לא דחייה בידיים. אלא הוא פשוט יושב וממילא לא עושה את הפסח. ממילא לא עושה את השבת הוועידה. אבל כליים שבזה פתחנו. שהוא עכשיו לבוש בבגד הזה. זה הקדוש, התורה היא זהירה. אז אין היצעה ואין תבונה, אלא להוריד את הבגד הזה כרגע עכשיו. עד כאן. דף יוטס.